החלטתי לשרוף את העסק שלי. את הכל עד הסוף. כולל גיטרות ומוניטורים בלי סנטימנטים. את מבינה? אני יוצא מהביטוח איזה 150,000. אז עשיתי את זה. ארגנתי את אקי ועוד 2 חברים שלו. סיכמנו איתם שנביא להם כמה אלפיות, ופאף. הכל עלה באש. אני הייתי בבית עם אנסטסיה. לא הצלחתי לישון כל הלילה. יום למחרת היה לנו את המסיבת יום הולדת של אבא שלה, גנדי. היה מלא וודקה וביצי דגים. כבר התרגלתי לטעם של זה. השתכרתי רצח. לקראת הקינוח אנסטסיה התחילה לבכות. היא אמרה לאבא שלה, מה נעשה עכשיו? איך נסתדר? אבא שלה אמר לה, נבונית קטנה. ותחנן פשוט שהיא לא תבכה. גנדי חיבק אותה, שלח אותה לאמבטיה לסדר את האיפור ולתקן אותו. הסתכל לי ישר בעיניים, במבט סובייטי כזה, ואמר לי, твою мать, האיש היחיד בכל בת ים שהיה יכול לעשות זה סימון בן שושן. אני אקבור אותו באדמה. 2 אני נשוי לאנסטסיה, ועד עכשיו לא ידעתי שאבא שלה הוא ראש המאפיה הרוסית של בת ים. אני הייתי בטוח שהוא איזה רופא נוירולוג גדול, באיכילוב או משהו. מסתבר שהוא בכלל אחראי על מחלקת מתים. עכשיו זה הרבה יותר מסתדר. גנדי החליט שצריך לעשות משפט שדה ביני לבין סימון בן שושן. הוא כבר ארגן את כל אנשי המפתח מהצד האוקראיני ומהצד הבוכר. מסתבר שיש הבדל. גנדי אמר שעכשיו הגיע הזמן לסגור חשבונות אחת ולתמיד. אני צריך הכוונה עליונה. בקפה נמצא תשובה לשאלותיך. מיד נכין כוס ונתחיל בקריאה. אני תקוע באמצע. אני לא יודע מה לעשות. או שאני הולך למשפט והבוכרים האלה עולים עליי, ואז נפתחת פה מלחמת עולם שלישית ונגמר הסיפור שלי, או שאני הולך להגיד לאנסטסיה ולגנדי את האמת, וגם אז אולי רוצחים אותי. כאן נמצאת התשובה. שתה בבת אחת עד הסוף, ותגלה את עתידך. זה מתוק? מה? כן, מתוק זה חזק, זה חשוב, זה עובד טוב יותר כשזה מתוק. אני רואה חיה מנוקדת. נמר המשמעות שלו זה כוח, עוצמה ושלטון. אתה צריך להתייצב במשפט שדה ולשוק כמו נמר, בלי פחד. הגורל יעמוד לצדך. כוכבים אמרו את דברם. לך לשלום. קפה? אני עם קפה גמרתי.